הזאת אנחנו נקרא פרשת חוקת. זאת חוקת התורה, אבל אני רוצה דווקא לבוא מכיוון אחר. וישעו מהור ההר דרך ים סוף לסבוב את ארץ אדום ותחצר נפש העם בדרך. וידבר העם באלוהים ובמשה למה אליתונו ממצרים למות במדבר כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים וינשכו את העם וימות עם רב מישראל. ויבוא העם אל משה ויאמרו חטאנו כי דיברנו באדוני בבך. התפלל אל אדוני ויאסר מעלינו את הנחש והתפלל משה בעד העם. ויאמר אדוני אל משה עשה לך שרף ושימו אותו על נס והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. ויעש משה נחש נחושת וישימהו על הנס והיה אם נשך הנחש את איש והביט אל נחש הנחושת וחי. רבותי, יש פה מסר מבהיל, מבהיל. מי שיתבונן איתי עכשיו יבין מפתח של כל החיים. תראו מה כתוב פה. עם ישראל רבותיי הולכים במדבר, לא פשוט להיות במדבר, לא פשוט. נחת חום, קור וצמאון אשר אין מים, נחש צרף ועקרב. כמו שאמרו בר מינן דתם ואווירם, לא מקום זרע וטענה וטענה, בוא'נה, לא אביא אותנו אל ארץ זבת חלב ודבש. אתה בוא'נה משה, אתה רק מבטיח, בינתיים אנחנו נמצאים במקום שממה. נגזר פה על אנשים למות במדבר במשך 40 שנה, כל ה-600,000 איש מגיל 20 שנה ומעלה. מה הולך כאן? תגיד לי, לאן הבאת אותנו? לאן אתה הבאת אותנו? המצב הזה נראה, המצב לא טוב. היו הבטחות אחרות והמציאות היא אחרת לחלוטין. ותקצר נפש העם בדרך, אפשר להבין אותה. רש"י אומר, בתקצר נפש העם בדרך, בתורח הדרך שהוקשה להם. אמרו, עכשיו היינו קרובים להיכנס לארץ, ואנו חוזרים לאחורינו. הרי כשהמלאק הגיע בקטעים הקודמים, עם ישראל חזרו 7 מסעות אחורה. כך חזרו אבותינו ונשתאו 38 שנה עד היום. לפיכך קצרה נפשם בעינוי הדרך. רבותיי, קשה מאוד. הרגשה היא הרגשה של תסכול נורא והיום. קל לנו מפה לבוא לשפוט את דור המדבר. אדם יש לו היום איזה בעיה קטנה. הרב, אני בבלבלות. מה? אם היית במדבר, לא היית בבלבלות. היית משתגע ומתרסק לך לחתיכות. אתם יודעים, זה מאוד משגע אותי שאני שומע אנשים, כן, תראה אותם במדבר, כן, תראה מה הם עשו למשה. איי, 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 תראו רב בית כנסת כמה אוכל מרורות מהציבור. תראו רב על ציבור קטן, לא על 600,000 הגברים לבד מתאף. שזה נשים וילדים, זה היה בסביבות 4.5-5 מיליון. רבותיי, להיות בן אדם אחד על כל אלה, וזה יש לו בעיה פה, וזה, זה לא פשוט. יש ספר הכוזרי, מלך כוזר, בא אצל רבי יהודה הלוי. יש ספר כוזרי, הדיון, הדין הדברים ביניהם. אתם יודעים, שואל אותו מלך כוזר את רבי יהודה הלוי, ואומר לו, תגיד לי, האומנם? מה זה? עם ישראל, דור דעה, דור מדבר, רואים ניסים, מופתים, פילה, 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 פלאות, מה שלא יכול שכל אנוש להכיל, אם זה במצרים, 10 מכות, אם זה היציאה ממצרים, אם זה קריעת ים סוף, הים נקרא, עוברים בפנים ביבשה בתוך הים, המצרים נכנסים טובעים, והים פולט אותם החוץ, עם ישראל, ביזת הים, איזה ביזה, איזה עושר. לראות ניסים של הקדוש ברוך הוא עין בעין. להגיע למעמד הר סיני במדרגה של נבואה ענקית. ראתה שפחה על הים של יחזקאל בן בוזי. במעמד הר סיני עצמו. את
אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו, קרא להם שבע ריקים והראה להם שהשם אחד. ודאי זה ראייה רוחנית, רבותיי, מדרגות אדירות, הער בוער באשת לב השמיים. עם ישראל וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים, רבותיי, מעמדות נוראים, מוקפים בענני כבוד. עמוד אש הולך לפניהם מיישר כל גובה. שלושה ערים סך הכל נשארו במדבר, כולם מחק אותם עמוד האש. נשאר רק הר נבו לקבורת אהרון, נשאר הר סיני למתן תורה, ונשאר הור ההר, לא הר נבו לקבורת משה. רבותיי, שלוש מקומות, זהו. אין הכל הרחסים למישור, והיו הערים למישור והרחסים לבקעה, הכל. אין דברים כאלה, ענני כבוד, בעירה של מרים. רבותיי, אתם קולטים? אין בגדים, אין בגדים. אותו בגד שיצאת מצרים זה אותו בגד. לא צריך מכבסה, לא צריך להחליף בגדים. כל יום הבגד נקי, מגועץ, מלובן על ידי ענני כבוד. הכל הריח של גן עדן, לא בסמים של היום, שזה ריח מסריח שמהלו אותו עם משהו טוב. כל ריח שאתה מריח בבוסן, אתם יודעים, זה יוצא מבעלי חיים, זה ריח רע מאוד שמערבבים בו, כי הוא מאוד נקלט. אז מערבבים בתוכו ריח טוב, כי הוא נשאר הרבה זמן. אבל זה הכל כימי, זה הכל פירוק כימי, שאלה גדולה בהלכה. אפשר לברך על חום בושם כימי, אי אפשר לברך על זה בורא מיני בסמים, כי זה לא מהות. ריבונו של עולם, רבותיי, ריח של גן עדן. מה עוד חסר? איזה ענני כבוד, איזה מן. מן, אתה יודע מה זה מן? אם היה לי היום מן, הייתי מולטי מיליארדר. זה לחם שאתה אוכל אותו, כל הטעמים שבעולם יש בו. לא קולסטרון, לא צבעי מאכל, אין בפנים מונוסודיום גלוטומט, אין גיר אוטומט, אין כלום. אח שלי, לחם אבירים, לחם איברים, אתה אוכל, לא הולך לשירותים, נטו. לא משמינים, כולם נשארים בעלי גזרה, כולם דוגמנים. אין כאבי ראש, מי ששותה מבערה של מרים, חזל אומרים, מי ששותה מבערה של מרים, טיפה אחת בפה שלו, כל מחלה שיש לו בעולם, ככה היום, בר מינן, המחלה הכי גדולה שאתה מכיר, שלא נדע, שאף אחד לא יכיר אותה מרחוק גם, אם נגע לאחד כזה בפה בעירה של מרים, קם במקום מהמיטה והולך הביתה. גוסס, נוגע לו בפה, קם מהמיטה והולך הביתה. בעירה של מרים זה רפואה. מי שותן בעירה של מרים לא שוכח לעולם מה שלומד. תגידו לי מה יותר, ואיזה בעיר זה? אתה הולך עם המחנה, הבעיר הולך אחריך. ראיתם פעם דבר כזה? בעיר המתגלגל? חזל קוראים לו? איפה יש דברים כאלה? לא צריך מקורות, לא צינורות מים. האינסטלטור הגיע, לא הגיע, צנרת עם אבנית, בלי אבנית, אח שלי, הכל תקין. מים? לא צריך תמי 4 ולא שושנה 8. אח שלי, אתה יודע מה זה? זה משהו פלא פלאות, אתה שותה? נקי לחלוטין, מבריק. פלא פלאות, תגיד לי, מה יותר טוב מזה? שואל הכוזרי את מלך הכוזר, את רבי יהודה הלוי, תגיד לי, איך הם חטאו כל כך הרבה? חטאו הרבה, אה? כמה הם חטאו? וינסו אותי זה 10 פעמים. אומר מלך, אומר הכוזרי, אתה קורא את זה בתורה ככה, אומר לו רבי יהודה הלוי, אשרי הדור שעוונותיו ספורים. רבותיי, במשך 40 שנה עשו 10 עבירות. אנחנו ב-10 דקות עושים 40 עבירות. אתה הבנת את ההבדל? זה בערך היחס. מה אתה מסתכל פה? אתה יודע על מי אתה מדבר בכלל? אתה יודע על איזה דור? אתה יודע על איזה עוצמות? אתה יודע על איזה דרגות נבואה? הקטנה שבנשותיהם, כותב הרמב״ם בהקדמתו למשניות, שהקטנה שבנשותיהם של דור המדבר גדולה יותר מהנביא יחזקאל בן בוזי, הכי גדול שקם לנו אחרי משה רבנו. אז מה אתה רוצה יותר מזה? סתם ספר לי על דור המדבר, אתה שואלת עליהם שאלות? הלו? אנחנו כאלה פאפוסים, כאלה קטנים, שמתחת ליבלות ומתחת לאגזמה שלהם, מתחת לאדמה 5,000 מטר, לא נגיע גם כן. אז אנחנו הולכים למדוד לפי מה? וואה, וואה. רבותיי, מה קרה פה? עם ישראל סובל. ומה הם אומרים? למה אליתונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. מה זה לחם קלוקל? שימו לב לטענה. תשמעו. אומר רש"י, לחם קלוקל. המן היה נבלע באיברים. הגמרא מסכת יומא אומרת, לחם אבירים אכל איש. איש, זה משה. הגמרא אומרת, אל תקרא אבירים. אבירים זה מלאכים. זה מלאכן מאכל אחרי השרת. לחם אבירים אלא לחם איברים. לחם שנבלע באיברים.
אין פסולת. אין ללכת לשירותים, לא צריך. כל נבלע באיברים, אין שום פסולת. מה הם אמרו? הם 38 שנה אוכלים את זה. עתיד המן שיתפח במענו, ואנחנו נתפוצץ. תראה, הוא לא יוצא, איך זה יכול להיות? מה, בן אדם לא יוצא? זה כנראה, זה פצצה מתקתקת, זה לוקח זמן, אבל פתאום אתה שומע, פוח, ואתה עולה באוויר. אתה הולך להיות יחיה היש. אתה הולך לעוף באוויר, אח שלי. כלום, יש ילוד אישה שמכניס ואינו מוציא? בואי, אנחנו לא יכולים להכיל את זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. רבותיי, מגיעים נחשים, ממבה. ממבה שרוקד סמבה. אתה יודע מה זה? זה לא צריך, אנשים חושבים, נחש הראשי צריך להיות 30 מטר, אנחנו גדולים חנק. הנשמה, המסוכנים זה דווקא הקטנים. ממבה הוא 50-60 סנטימטר. הקיצה שלו, רבותיי, הנקישה של ממבה, אין לבן אדם להגיע זמן לזמן להגיע לבית חולים, 30 שניות, זה כמו כספית רץ לתוך המבה. ישר אפשר להגיד קדיש, איך שהוא נקיש אותו, תגיד קדיש. השכבה, אילו נשמעת, מה שאתה רוצה. אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. אומר רש"י, למה באו דווקא נחשים? שימו לב למסר, רבותיי. למה נחשים? אומר רש"י, כשעם ישראל כאן הביאו כפיות טובה כלפי הבורא. מה הכפיות טובה? אני נותן לכם הכל, הכל עליי, הכל כלול במדבר. הכל כלול. אתה רוצה גלידה? טעם של גלידה ומן. אתה רוצה בירה? בירה. אתה רוצה עמבה? עמבה. לא משנה מאיזה ידע אתה. אתה רוצה חריף? חריף. מה שאתה רוצה. אתה רוצה אחרי בשר לאכול טעם של גלידה חלבית? אין איסור. אתה רוצה טעם של חזיר? מותר. כל הטעמים מותרים במן. טעם של ג'ירפה. מה דעתך? אני אלך טעם של ג'ירפה. וואו, בואי נעשה טוב. וואי, בפלו. בפלה. עובר מבפלו לבפלה, הכל בסדר. הכל תקין, מה שאתה רוצה. אשרי תבהר ותקרב שכל אחד צריך, הכל בסדר. רבותיי, מה רע? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, תראה, תראה מה שהולך כאן. אתם כפויי טובה? אתם כפויי טובה כמו הנחש שהיה כפוי טובה. אני נתתי לו גדולה על כל בעלי החיים. היה הולך על שני רגליים? היה הולך זקוף? היה מדבר? והוא בגד בי עם הפה שלו? הלך והטיל? דיבר עליי לשון הרע, אמר לחווה, כי יודע אלוהים, כי ביום החולכם ממנו, ואיתם כאלוהים, יודע טוב ורע, יהיה לו קונקורנט, טיפש! אתה כזה כפוי טובה? אמר הקדוש ברוך הוא, כל הטובות שנתתי לך, אני לוקח אותם. היית עומד זקוף? אני מוריד לך את הרגליים, ועל גחונך תלך. היית מדבר? אני חותך לך את הלשון. ראיתם את הלשון של הנחש? יש לו זיגזג. מה עושה המשוגע הזה? כל הזמן נסה לדבר לשון הרע, אבל אין לו קול. הוא רוצה לדבר, לא הולך לו. אתם יודעים איזה בסס אחד שרוצה לדבר, לא יוצא לו קול? אין, דבר עם עצמך. נחש, אפר לחמו. כל מה שהנחש אוכל, יש שתי דעות בגמרא, או שכל מה שאוכל טוען, אין נחה דעתו עד שיטעם טעם אפר, או כל מה שאוכל טועם טעם אפר. מה שהוא יאכל יש לו טעם של חול. אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, אתם עשיתי לכם הפוך, נתתי לכם מן, שכל מה שאתה אוכל, אתה אוכל מן וכל מה שאתה רוצה, אתה טועם. ואתם מה עשיתם? כפיות טובה. יבוא הנחש, שכל הטעמים נהפכים לו לטעם אפר. אתם, כל הטעמים יש לכם בפה. יבוא הנחש, שכל הטעמים נהפכים לו לטעם אפר, והוא כבר יעשה לכם טיפול שורש. הוא יודע לעבוד מאוד טוב. אם ישוך הנחש בלא לחש ומיתרון לבעל הלשון. רבותי, הנחש בא ועושה עבודה. בכלל, בחזל, בזוהר הקדוש זה מופיע המון, שכל נחש שרואים אותו תרוד, יעני רץ, זה שליחות של הקדוש ברוך הוא הולך לעשות, אומר רבי שמעון בר יוחאי. הוא הולך לטפל במישהו בדרך. יש לו שליחות הלכת לטפל במישהו שצריך טיפול דחוף. אז ברור עולם שולח אותו אליו. רבותיי, הנחשים נושכים את העם. שימו לב, מה התרופה? מה התרופה למצב ביש כזה? ויבוא העם אל משה ויאמרו, חטאנו, כי דיברנו באדוני ובך, התפלל אדוני ויסר לנו את הנחש, והתפלל משה בעד העם. שימו לב, משה רבנו כאן, רואים שמשה רבנו? איזה טוב הוא. הם דיברו עליו. לכו שינשכו אתכם, שאוכלו לכם את הראש כבר. אכלתם לי את המוח, שאוכלו לכם את הראש. ישר הוא מתפלל. אה, כן.
מה, אתה מוכר לנו? בטח! ענב מאוד! הכל כליל. לא הכל, יש הכל כלול ויש הכל כליל. הכל אצלי בסדר. משה רבנו התפלל, כך אומר רשי. והתפלל משה מכאן למי שמבקשים בנו מחילה שלא יהיה אכזרי מלמחול. במקום אוכל. רבותיי, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה? עם ישראל דיברו לשון הרע על השם ועל משה, על השם ועל משיחו. למה העליתונו ישבו הרב לתלמיד? שתיכם לא בסדר, גם אתה וגם הבורא. הייתם משאירים אותנו במצרים. ויאמר אדוני אל משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס. נס זה גובה. נס זה גובה. תגביע אותו, שים אותו על כלונס, על מקל ארוך, שכולם יוכלו לראות אותו. תעשה נחש ושים אותו על נס. שים אותו למעלה. והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. שמתם לב רבותיי, בן אדם נשוך, מתחיל, מתנפח כבר מרחס הנחש, כולו רועד, טק, נהיה בריא. רשי אומר נשוך, חזל אומרים נשוך, גם אם נשך את האדם חמור, או ערוד, או כלב, לא משנה מי, והוא רק מסתכל והוא מיד מתרפא. אבל מי שזה היה נחש צריך להביט אל נחש הנחושות, להסתכל הבטא. יש הבדל בין הסתכלות להבטא. הסתכלות זה חטוף. הבטא זה כבר משהו יותר עמוק. שימו לב. ויעש משה נחש נחושת, וישימהו על הנס. והיה אם נשך הנחש את איש, והביט אל נחש הנחושת וחי. חבר'ה, מישהו יכול להסביר לי מה כתוב פה? מה זה כל הסיפור הזה? עם ישראל עושה טעות, באים נחשים, בא משה, מדפלל השם, זה נחש מנחושת. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו נחושת, הוא אומר רש"י בגלל שלשון נופל על נשון, נחש, זה נחושת. דרך אגב, מי שלא יודע, הנחש נקרא נחש בגלל הנחושת שיש בו. לנחש יש ערס שעשוי ומורכב מנחושת, נחושת זה רעל. הערס של נחש מורכב מנחושת, הוא עושה נחש מנחושת, שם אותו על נס, מסתכלים, מתרפים. מה המסר שיש כאן? מה זה כל הסיפור הזה? רבותיי, יש כאן מסר אדיר. אדם בא בתלונות, אדם בא בצרות, יש לי בעיה פלונית, יש לו בעיה אלמונית, יש לו פה ויש לו שם, והוא לא יודע מה לעשות. הגמרא במסכת ראש השנה, יש משנה, שם כתוב, המשנה אומרת, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה. כתוב שמשה רבנו, כשעם ישראל נלחם בעמלק, כשיהושע נלחם בעמלק, ואהרון וחור, משה רבנו ישב על אבן, לא על קרים וקסתות, והגמרא שואלת, משה רבנו לוקח אבן? מלך ישראל, ויהי בישורון מלך זה משה רבנו. מלך! מלך יושב על אבן? מה, לא היה לו קרים וקסתות? אומרת הגמרא, לא. משה רבנו רצה להשתתף בצערם של ציבור. הם יוצאים למלחמה עם המלך ואני ישב לי על כיסא מרופד? אבן. נרגיש את הקושי. מרימים לו את הידיים, אהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד. והיא ידה ומונה עד בוא השמש. בסדר? מה קרה שם? והיה, כאשר ירים משה ידיו וגבר ישראל. כאשר יניח משה, חס ושלום, נופלים. שואלת הגמרא, תגיד לי, מה זה הידיים של משה? יש לו ג'ויסטיק? או שככה? מנצחים. מוריד את הג'ויסטיק, נופלים. מה זה, משחק מחשב? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה ידיים של משה? מה הוא עשה? איזה פעולה הוא נהנה על לולב? איזה מצווה הוא עשה? איזה מצווה יש בהרמת ידיים עבור הודתה? שואלת הגמרא עוד שאלה. ויעש משה, משה נחש נחושת וישימהו על הנס. עם ישראל מסתכלים, מיד היו מתרפים. לא מסתכלים, מיד היו נמוקים. שואלת הגמרא, תגיד לי, וכי נחש ממיתו, נחש מחיה? מה זה? מסתכל על נחש, נהיה בריא. דרך אגב, אחד הדברים הגמרא אומרת שעשה המלך חזקיהו והודו לו, כיתת את נחש הנחושת. נשאר נחש נחושת בזמן משה, הוא לקח אותו, טחן אותו וזרק אותו. למה? למה הודו לו חכמים, אמרו לו טוב יפה עשית? כי אנשים היו רואים בו כאליל, היו מסתכלים עליו, היו מתרפאים, הראו בזה אליל. אמר, זה צריך לקטט אותו. אנשים איבדו את המסר במשך הזמן. רבותיי, שהגמרא שואלת, תגיד לי נחש ממיתו, נחש מחיה. שתי שאלות עם אותו מקור, עם אותו עניין. ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, נחש ממיתו, נחש מחיה. שימו לב, שניהם בגובה. ידיים למעלה, נחש על נס. מה זה? אומרים חז"ל, לא, לא.
לא ידיו של משה לנחש נחושת, אלא כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה. שימו לב למילים הבאות. ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מיד הם מתרפאים, מיד הם מנצחים. וכל זמן שאינם מסתכלים כלפי מעלה, ולא משעבדים, חס ושלום נופלים. שמתם לב עכשיו שיש כאן גם שאלה וגם תשובה? עוד לא שמתם לב, אני ממשיך להסביר. מתי באה לך הבעיה של הנחש? כשלא הבנת כמה טוב לך. שהתלוננת. ותקצר נפש העם בדרך. שלא הסתכלת על הטוב שקיבלת וחיפשת רק מה לא טוב. יש לנו בעיה בראש שאנחנו מחפשים את הרע. מחפשים חכם ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. חכם, ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. תסתכל על מה יש לך, לא על מה אין לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע איפה התרופה שלך? התרופה היא אחת. כשאתה תסתכל למעלה, כשאתה תבין שהכל מאיתו התברך, תדע לך שהכל יהיה לך בסדר. והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. רבותיי, אנחנו בעולם הזה כולנו נשוכים מהנחש. תזכור את הנשיכה שקיבלה חווה מהנחש הראשון. אתה יודע איזה נשיכה היא קיבלה? נחש הטיל בחווה זוהמה. חז"ל אומרים, בא נחש על חווה והטיל בזוהמה. איזה זוהמה הטיל נחש בחווה? מהי סוג הזוהמה שהוא הטיל בה? מה זה, מחלה זיהומית? מה הוא עשה שם? וירוס זיהומי? כן, וירוס זיהומי רוחני. עד שבא הנחש, חווה לא התעסקה עם עץ הדעת. לא היה לה לא קושיות ולא תירוצים. נחש הטיל בזוהמה. אומר, כתוב בהרבה ספרים, ספרי חסידות, רבי נחמן ברסלב עליו שלום כותב את זה בספר ליקוטי מוהר"ן. הוא אומר שכשבן אדם מקבל עצה מבן אדם, אני מקבל ממך עצה, עצה זה בבחינת, זה בבחינת חיבור. זה כמו זרע, שמישהו מזריע. אישה כי תזריע וילדה זכר, אישה מקבלת הריון, יש הזרעה. תקשיב טוב, כשמישהו מדבר אליך, הוא מזריע בך. מה זה אומר? הרי הזרע הוא טיפה המוח. יורד מהמוח, הוא מתבשל בכליות, והוא מגיע למקומו. הזרע הוא טיפה המוח. שימו לב, כליות מבשלות את הזרע, כליות יועצות, נכון? אף לילות יסרוני חיליותיי. הכליות מייסרות אותך? כן. הכליות יועצות. העצה מתבשלת איפה? בתוך הכליות. תדע לך, אם אתה מקבל העצה מבן אדם, מישהו מדבר איתך, אתה שומע הרצאה של בן אדם רשע, הרצאה של בן אדם רע, הרצאה של בן אדם בעל מידות רעות, בעל כפירה, אפילו דיבר איתך על משהו אחר, המחשבות שלו, הכפרניות, נכנסות לך בתוך הבטן. שתדע את זה. שומעים ברדיו את המצורע הזה, ואת הזב השני, ואת המהבול הזה, ואת המדרוב השני. הלו, תדע. מה קרה? מה סך הכל דיבר? אחר כך אל תשאל שאלות. בואי נה, למה אני לא מבין גמרא? למה אני לא יודע, אין לי אמונה. למה אין לך אמונה? פלא בכלל שאתה לא נהיית גוי עוד. אתה שומע את כל הזבל הזה? אתה יודע כמה לכלוך יש להם במוח לאנשים האלה? אתה יודע כמה תינופת וטומאה? יש לך מושג במה מדובר? בשונאי תורה, שונאי השם. הנחש היה שונא השם. והוא הטיל בחווה זוהמה. זה כאילו בא עליה. זה הזוהמת הנחש שאותה הוצאנו במעמד הר סיני. רבותיי לדעת. השבוע דווקא. פגשתי שכן שהוא למעשה גם הגבאי של בית הכנסת שלנו, קוראים לו יוסי. יוסי קליפה, יש פה הרבה שמכירים אותו. הוא היה באיזה טיול. אז בטיול קם איזה מרצה. מרצה שהיה עם כיפה כזאת, כיפה לה. כיפה של אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אתם יודעים, פקק של פפסי כזה. אתה צריך לחפש את זה, לחפש סכינים, בדרך תמצא גם כיפה. יש גם כיפה, כן. כיפה לה, קוראים לזה. אל תדון את חברך שתגיע למקומו. והוא עמד ודיבר על התורה. שמע, בן אדם מדבר על התורה, בוא נשמע. אומר לי הרב, הוא דיבר כפירה ברמות על. הוא אומר שירמיה הנביא כתב את התורה.
כל מיני שטויות שאין דברים כאלה. חצי שעה הוא דיבר, והוא היה מבסוט, ואנשים מחאו לו כפיים. ויוסי הזה, מי שמכיר אותו, הוא לא רואה בעיניים. הוא הצביע ואמר לו, תשמע, אתה תותח. כן, למה? אמר לו, בחיים שלי לא שמעתי בכל כך קצת זמן כל כך הרבה שטויות שמדברים. לא ראיתי בן אדם שדחס כל כך הרבה שטויות כל כך מעט זמן. הוא ציפה כאילו שיגידו לו משהו יפה וזה, הוא הלך לצד ובכה. הוא חתך אותו, הוא הלך לצד ובכה. מישהו בא לבוא לו, תשמע, אנשים, לך תבקש בנו סליחה. סליחה? רבותיי, תראו לכם, מחבל בא פה, שם רע על משקה את כולם, ואני אומר לו, תתבייש לך, הרוצח. תבקש בנו סליחה, תפגעת בו, בוכה המחבל. מה? מה זה? לא הבנתי. מה זה השיגעון הזה? רצח! הרבה יותר קל מאשר לפגוע בנפש. רבותיי, הוא אומר לי, הלכתי לצד, תקשיבו טוב, אני מאוד התפלתי מהסיפור הזה. הלכתי לצד, והייתי מבסוט ממה שעשיתי. לא ראיתי אפילו לרגע משהו. ניגש אליי בן אדם חילוני, נראה כמו בן גוריון. עם שיער סיבה כזה, אתה יודע, ככה. אומר לי, תקשיב טוב, אני בן אדם חילוני. אני לא דתי, אבל אני מאמין. ואני שמעתי שמישהו אמר לו שהוא דיבר בקצת זמן, הרבה שטויות, כל הכבוד לבחור שאמר לו את זה, לא יודע שזה הוא. אני מראש לא נכנסתי להיכנס לשמוע את הדברים שלו, כי אני יודע שהוא מדבר כפירה. תשמעו מילים. הוא מדבר כפירה, ולא מתאים לי לשמוע טיפש כזה. אז הוא אומר לו, תשמע, אני אמרתי לו את זה. אז הוא לא חייב, אש, כל הכבוד, מצויד! שמעתם מה זה? כן, יש אנשים, אולי הוא חילוני, אבל יש לו, וואלה, בן אדם יציב, הוא יודע מה אומר. חברים יקרים, זאת חוקת התורה. תקשיב טוב, חקוק, זה צריך חוקת, חקיקה. זה בתוך הנשמה שלך. אני לא אתן לאף אחד לפגוע לי בזה. זה הדבר הכי יקר שיש לי בחיים שלי, זה התורה, זה האמונה שלי. מי שיפגע לי בזה, אוי לא, ואוי נשבתו, אני מרחיק אותו ממני כמתחווה קשת. כי גדול המחטיא יותר מן הרגוע. הנחש הטיל בחווה זוהמה, הוא נתן נשיכה, והיה כל הנשוך, והביט אל נחש הנחושת וחי. תקשיב טוב, אם אתה נשוך, תסתכל על נחש הנחושת, תסתכל ותיזכר בבורא יתברך, שהוא מחיה והוא ממית. לא נחש ממית. מה זה אין נחש ממית? וכי נחש ממית? אולי אני אשאל אתכם שאלה, סתם שאלה להבין את הגמרא. הגמרא אומרת, וכי נחש ממית או נחש מחיה? הגמרא צריכה לשאול, וכי נחש מחיה? הרי על מה הם הסתכלו על הנחש? להתרפות. מה זה וכי נחש ממית? הגמרא רוצה לחדש לך עוד דבר, וכי נחש, הנחש הזה שהקדוש ברוך הוא שלח, נחשים שרפים שנשכו את העם, נחש יכול להרוג בן אדם? בטח, מה זה מוכח מדעית? אח שלי, אף אחד לא יכול להרוג אותך חוץ מהקדוש ברוך הוא, תכניס את זה טוב טוב לראש שלך. יש רק אחד שיכול להרוג אותך, יש לו שליחים. זה יכול להיות נחש, זה יכול להיות הקרב, זה יכול להיות גם צירעה, יש אנשים שמתו מצירעה ויש אנשים שמתו מיתוש, שנכנס להם לאף, קראו לו טיטוס. תראו אותו. ויש אנשים שמתים ממשהו יותר קטן מיתוש, וקוראים לזה חי דק. הוא חי שהוא מאוד מאוד דק. צריך לחפש אותו עם המיקרוסקופ, איפה הוא? ואומרים זה חי דק אלים. יעני, אתה מבין? בא חי דק? אני איפה אתה? מי זה חי דק אלים? מי רואה אותו? מי רואה אותו? עשה לי, הלב שלך רואה אותו, הכבד שלך רואה אותי, אותו הוא עושה ממך פורפרה. הוא עושה לך קריסת מערכות ושלוח אותך ישר וייתם לי סגולה מכל העמים. אתה יודע מה זה? ישר לסגולה. אז מה? איפה אתה? רבותיי, יש לקדוש ברוך הוא סליחים. שואלת אמרה, תגיד לנחש יכול להרוג בן אדם? באמת? מה זה הקשקוש הזה? הכי נחש ממית? או נחש מחיה? תקשיב טוב, גם זה שנשך אותך לא נשך אותך. זה היה בשליחותו של מקום. ברגע שאתה תבין את המסר, ותדע ששלחו לך פקס מהשמיים, יש לך פקס. אמרה אומרת, בן אדם שמרגיש משהו לא טוב, פשפש במעשיו, שלחו לך פקס. אדוני, חייל, שפר הופעתך, תקשיב טוב, משטרה צבאית בדרך, הולכים לגלח אותך, תתחיל להתנהג כמו בן אדם, לפני שזה לא יהיה לך נעים, תסתדר. חברים, יש מסר משמיים, מדברים איתנו. יש אנשים אומרים, שמע, אם הקדוש ברוך הוא ידבר איתי כמו שדיבר עם אנשים במדבר, אני אחזור בתשובה. אין לקדוש ברוך הוא מה לעשות, דבר רק עם חרבת כמוך. תגיד לי, אתה, בקושי אני רוצה לדבר איתך, אתה רוצה שהוא ידבר איתך? אתה יודע איזה ריח יוצא לך מהפה, שום, בצל, ריבה, לא יודע מה אכלת. זה נראה לך הגיוני? בוודאי שלא. אח שלי, אבל תדע לך שהשם מדבר איתך כל יום. השם מדבר איתך. השם מדבר איתנו. איך מדבר איתנו? אומר הבעל שם טוב הקדוש, כתוב בפסוק, והיה אם שמוע תשמעו בקולי,
ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים. שואל הבעל שם טוב, וישמע, תשמעו בקולי? איזה קולי? מי שומע את כל השם? מי שומע? מישהו פעם שמע כל השם? מי שמרים את האצבע, יש פה ישפוז קרוב. לא שמעת שום דבר. אז, אז, אז מה כתוב בפסוק? מה, הפסוק חס ושלום עובד עלינו? לא, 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 לא. אומר הבעל שם טוב הקדוש. יש משנה באבות. שאומרת כל יום ויום יוצאת בת קול ומחרזת ואומרת אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. יש מקום שגם כתוב כל יום יוצאת בת קול ובהר חורב ומחרזת ואומרת שובו בנים שובבים. תחזרו בתשובה. שואל הבעל שם טוב תגיד לי, מה זה בת קול? שומעים אותה? מישהו פה שמע בת קול? כנל. מי שאומר כן, ישפוז קרוב. לא שומעים. אז אם לא שומעים, שואל בעל שם טוב, שמה יוצאת? תראו לעצמכם רבותיי, אני הולך בעיר ואני רוצה לקרוא לאנשים לסליחות, אז אני עושה ככה. זה חולה נפש. בא, אני קורא להם לסליחות, אבל לא שומעים. לא משנה, אני עושה את שלי. מה אתה עושה? אני קורא להם לסליחות. זה נראה זוי. מה אתה עושה? רבותיי, אם אני אדם לא יעשה את זה, ודאי שבורא לא יעשה את זה. מה שייך? בת קול? אף אחד לא שומע. אומר הבעל שם טוב הקדוש, שומעים גם שומעים. ודאי שהבת קול יוצאת, ובוודאי שהיא לא יוצאת לבטלה, ובוודאי ששומעים. איפה שומעים? איפה כבוד הרב? תגיד לי, אני הולך עכשיו לשמוע, אני חייב לשמוע את זה, אני נהיה תנא דבי אליהו. שלח אותי לשם. הלו. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אתה מכיר את, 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 את התופעה הזאת, שלפעמים אתה הולך בדרך בלי קשר. אתה נוסע באוטו ופתאום בא לך כזה צביטה בלב. אלא, אני חייב להתחזק. עם התפילין, אללה. אומר, בעל שם טוב, זה הבת קול. קול דודי דופק. הלו, מה יהיה איתך? אתה לא רוצה להיות בן אדם יעגל? לא חושב שהגיע הזמן, תראה כבר גודל, כבר עוד מה, אתה הולך לספר, מתחיל לגזור לך את הגבות ואת השערות באוזניים. נשמה, אתה מתחיל לגדל דשא. אולי תתחיל קצת משהו? הלו, בוס, כאן, דוס. אני פה. אולי תיצור קשר עם אבא שלך? לא יוצר? אני כבר אדאג לאיזה נחש שייתן לך ביס. שאתה תקרא לי. משה, חתנו! איפה הרב פה? יש פה איזה רב? מתי אני יושב במשרד ומקבל קהל, אני רוצה להגיד לכם, אני מרגיש, כשאני יושב שם, אני מתחיל להבין מה זה שהאדמו"רים הגדולים אמרו שכשלשבת עם אנשים לקבל קהל, מרגישים את אהבת ישראל ומרגישים את ההזדהות ואנשים יושבים ובוכים לך ואני נקרא לחתיכות. אני רואה את הצרות של האנשים, אני מתרסק. אני לא יכול להכיל את זה. אני רוצה להבכות איתם ביחד. אתם יודעים מה אנשים עוברים? איזה איסורים, איזה צרות. איזה בעיות רחמנא ליצלן. אתה שומע לפעמים באמת בעיות. אתה רואה מה זה צרות בר מינן. ואתה אחרי זה שומע איזה אחד, איזה שהכל טוב אצלו וכולה יש לו איזה שטות. הלאה, בא לי למות כבוד הרב. טומטם, אתה יודע כמה אני מכיר שמוכנים להחליף איתך עם כסף? אתה מוכן להתחלף עם מישהו? רוצה להחליף תיק? יש לך? יש לך את האומץ? כבוד הרב, מכיר את התיק שלי, תשאיר אותי, שיעזוב אותי. אז מה אתה עושה? אם אתה תרים עיניים למעלה, מראש, מההתחלה, אם עם ישראל אומרים שאים את הראש למעלה, לא היו צריכים נחשים שינשיכו אותם, ולא כלום. הם היו, הכל היה מובן. אורך הדרך, ותקצר נפש העם בדרך. רבותיי, בגלל הדרך שאנחנו עוברים, הסוף הוא טוב. הסוף זה ארץ תאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש, הכל טוב. בדרך, אתה צודק, יש מאמורות, יש קשיים לבעלי תשובה, יש קשיים של בעלי תשובה, יש קשיים של חרדים מבית, שאנשים מתחילים לעשות השוואות. הקשיים שלך פחות תגיד לי מה אתה בלבל את המוח, אפשר לעמוד קשיים, כל אדם זה אינדיבידואלי לגביו. הוא יודע מה הקשיים שלך. אתה לא יודע מה הקשיים שלו, יודע מה שלך. כל אחד יש את הבעיות שלו. אבל, רבותיי, כשזה מחובר למעלה, כשזה בלי נשיכות של נחש, רבותיי, אתה מיד מתרפא. אתה מיד מתרפא, אתה מיד משתחרר, אתה מיד מבין. שיש כאן יד אוהבת, יד מלטפת, יד מכוונת. וגם אם הרופא הכניס לך מחט, וזה כואב, אתה לא מקלל את הרופא. ראיתם פעם אחת שלך לרופא שיניים, הוא מזריק לו זריקה בשביל לעשות לו הרדמה.
יבח שמך, תמות אינשאללה היום. עקר לו את השן שתלך לעזאזל, תראה איזה שן עוצית לי. ראיתם אחד כזה? תודה רבה, נשמה. מה תודה רבה? תודה רבה. הפה שלו עקום מהזריקה. לא, לא. שותה מים, נשפח לו. לא מחזיק הפה אפילו. יקם לך את הפרצוף, יקם לך את הצורה. קרא לך את הכיס. כמה זה דוקטור? תוציא, תוציא, כמה שיותר, תוציא. טיפול שורש הוא עושה לך גם בכיס, לא רק בהשן. הוא מטפל לך מהשורש בכסף. מה? קיללת אותו? תודה. בואי נה, איזה רופא, אתה חייב ללכת אליו. אתה רואה אפילו בן אדם שיניים טובות. תלך, תלך אליו. מה אתה רוצה? הוא לא צריך רופא שיניים. לא, לא, אתה חייב ללכת, תראה, רק תראה מי זה. מה התלהבת? לא, רופא, איזה ידיים זהב. איזה מגע משי. איזה משי, קרא לך את הפה. לא, הוא עשה את זה לטובה. רבותיי, תבינו, כשאני יודע שמישהו עושה לי טובה, אפילו אם זה כואב, אני מבין שזה לטובתי, בלי הכאב אי אפשר להגיע. הכאב לפעמים הוא חלק מהטיפול. זה חייב... זה חייב לחדור פנימה. חייבים להגיע לעצב, אז לוקחים מחט ומגיעים עד לעצב ומוציאים את העצב החוצה. אה, איזה כאב, הוא עולה עד למעלה. זה הטיפול, אח שלי, זה לטובתך. כל הדרך של דור המדבר, שהלכו במדבר, כל פסיעה זה תיקון. הבן איש חי כותב על הגמרא שאומרת, על תנאים תמיד כתוב, אבו שקלה ואזלה. מה זה פירוש מילולי בארמית שקלה ואזלה? שקלה זה לוקחים, אזלה זה הולכים. מה קשור שקלה ואזלה? אומר הבן איש חי הקדוש, עליו השלום, רבי יוסף חיים, זכותו יגן עלינו. תדע לך, שקלה ואזלה זה הולכים ולוקחים ניצוצות קדושה בדרך. כל דרך שהאדם עובר בה, כותב הבעל שם טוב, לא סתם עברת פה. איזה בסה, הייתי בדרך. מה בסה? מהשם מצעדי גבר קוננו. היית חייב לעבור פה היום, יש לך פה איזה תיקון, יש לך פה איזה עניין, בגלגול זה, בגלגולים אחרים. יש לך להציל מישהו שפעם שעברה עשה לך טובה. אתה לא יודע בכלל. הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו. פגשת מישהו, איזה עולם קטן. השכל שלך קטן, והעולם גדול אח שלי. שלא תתבלבל. יש לך שכל קטן, אני לא יודע אם יש לך שכל בכלל. מי שאומר עולם קטן, נראה לי שהם יתנו ליתוש לאכול את השכל שלו ימות מרעב. לא נראה לי שיש לו שכל. עולם קטן? בוא נשים אותך במדבר שרה, נראה מתי תגיע הביתה אח שלי. עולם קטן. אתה קוקו אמיתי, אה? מתוך כל העולם בדיוק פגשת אותו שאתה צריך אותו. איזה עולם קטן. וואו, איזה צירוף בגרים. יש לך צירוף חומרים רעילים במוח, נשמה שלי. אתה דפוק מכף רגל ועד ראש. לא היה סיכוי אחד למיליון שתפגוש אותו. מה היה הסיכוי אם הייתי שותך לפני זה אם תפגוש את הבן אדם הזה? אין סיכוי בעולם. פתאום מפגש אותו, צירוף מקרים. בוא נה, אתה חתיכת מטורף. אתה חתיכת חולה נפש. רבותיי, אנחנו חיים פה בעולם הזה כמו מפגרים, תסלחו לי. מה אתה, בחיים הרי אתה לא תאמר שזה נס. תמיד תמצא איזה תירוץ מטומטם לשטות שלך. יש כאן בעל הבית שמפגיש בינינו, ברגע האמת, שנותן פתאום לאדם איזה תזוזה במוח, ופתאום גורם ללכת לאיזה מקום שהוא בכלל לא מתוכנן, פתאום פוגש מישהו, ופתאום, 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 הכל פתאום, אין פתאום, ואין שום דבר. יש כאן בעל הבית למעלה, וכשאתה תרים את הראש למעלה, אתה תמיד תפגוש בו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ראשי תיבות, שאו מרום עיניכם. לעשות קריאת שמע, זה טוב לסגור את העיניים. אבל במשך היום אח שלי, תשתדל להישאר עם עיניים פתוחות, שלא תיכנס באיזה עמוד. תרים את העיניים למעלה ותשאל, מי ברא אלה? מי זה בעל הבית כאן? אבל אתה אדם שמחובר למעלה, נחזור לסיפור הזה, חייבים, שמדברים על זה חייבים, על אותו, על אותו אדמור גדול כשהיה בצעירותו, יום יום עולה על ההר למעלה, באירופה, קור אימים, 20 מתחת לאפס, 25 מתחת לאפס, כיפאון. היה רץ על ההר למעלה, הר מושלג, מגיע למעלה, שובר את השלג, וטובל בתוך המים, הקרים, הקפואים. יום יום, ככה היה רץ. יום אחד ראו אותו שני משכילים. אתם יודעים מה זה משכילים? תקופת ההשכלה. משכיל לאיתן האזרחי. כאלה שלהם קרחת, חצי ים, חצי יבשה, כולם אומרים חוכמה, שקפיים קטנות על קצה האף. רק הוא מסתכל עליך, אתה בטוח שהוא כמו רנטגן, הוא קורא אותך. פשש, גאון!
לומד כימיה, מדעי הרוח, חולה רוח, הכל הוא לומד. איזה יופי. הוא הסתכל עליו, הם מסתכלים עליו שתיהם, הם לומדים בקולג', אוכלים קוטג', הכל בסדר. מתאמנים, מרימים משקולות, ריצות, שכיבות סמיכה, בטח, היאבקות חופשית, עושים הגנה עצמית, ג'או ג'יצו, וקראטה, וקונג פו. ואל תשאל מה לא. ומשחקים עם נונצ'קו, ומזיזים מקלות על האצבעות. בקיצור, שליטה בגוף, זריזות, שאין דברים כאלה. הם רואים אותו רץ על ההר, אומרים, בואי נה, אם הוא רץ על ההר, גם אנחנו יכולים. הדוס הזה, כל היום מתנדנד על הגמרא, בוא נעלה גם אנחנו למעלה. הם רצו רק פעם אחת, לא יותר. הם רצו על ההר, התחלקו, נפלו על קרח, שברו את שתי הרגליים, שניים מגובסים, מהכף רגל ועד לשוק, עד לירך למעלה. היו בבית חולים, מושפזים, קביים, אל תשאל. אחרי תקופה, הם הבריאו, באים, בואו נראה אם הוא עוד שמה, רואים אותו עוד פעם רץ, עולה יורד. אמרו, תגיד, שנייה! מה אתם רוצים? איך זה יכול להיות? אתה לא אטלט? אתה מתאמן בווינגייט? חבר'ה, לא לקלל, מה זה וינגייט? מה אמרתם? מה, אתה לא יודע מה זה וינגייט? לא יודע מה אתם אומרים, וינגייט, לא יודע. לא יודע. בקיצור, מה אתם רוצים? איך זה יכול להיות? אנחנו מתאמנים, שרירים, אתלטים, יש לנו, אנחנו כושר. עלינו פעם אחת, שברנו את הרגליים, ואתה כבר לפני שנה, עוד ראינו אותך עולה, קורבן עולה ויורד, וכל אתה עושה את זה. נפלת פעם? אמר להם לא. איך אתה מסביר את זה? שאנחנו אטלטים, פעם אחת נפלנו ואתה לא. אמר להם, חבר'ה, יש לכם בעיה אחת. אני אגיד לכם, מי שקשור חזק למעלה, אף פעם לא נופל למטה. חבר'ה, אני קשור למעלה, יש לי סנפלינג. מחזיק בבוס, ואני עולה למעלה, ואני לא נופל בבוס. אני מחזיק חזק. מי שקשור חזק למעלה, לא לופה למטה. רבותיי, צריכים להבין, מי שחי בעולם הזה ואומר, אני, אומר לקדוש ברוך הוא, תסתדר לבד, בוא נראה אותך. אם הקדוש ברוך הוא מסיר את עין השגחתו, רבותיי, אז נושכים אותנו נחשים ושרפים, וגם יש נחשים שרפים הרבה יותר גרועים היום על שניים שנושכים אותנו. איזה מחבלים, איזה צרות, איזה דקירות, ימח שמם ויאבד זכרם. הקדוש ברוך הוא יאבד אותם מן העולם. איזה רעים, איזה רשעים, איזה כפויה טובה. אוכל לחמי גדיל על היקב. מי שלח את הערבי הזה? מי שלח את המפגע, המחבל הארור הזה? מי שלח אותו? הלו, שם ישנה יד מכוונת, שם למעלה, שהיא מכוונת כל דבר. ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה. איך הוא בדיוק היה בתחנה? איך הוא בדיוק הגיע לשם? בדיוק כשהוא הגיע, מה הוא קבע איתך פגישה? רגלו ידעיני שינון הרבין ליום הדין, לאתר דמטבעין יתה תמן מובילין יתה. הרגליים של האדם, אומרים חזל, מסכת סוכה, הם ערבים לו ליום הדין, הרגליים חתמו עליך ערבות. במקום שיתבעו אותך למות, לשם הרגליים שלך ייקחו אותך בדיוק בזמן. לא פחות ולא יותר. רבותיי, שנבין, יש כאן בעל הבית. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לבוא אחריה. תדע לך, יש כאן מסלול מדויק לכל אדם בעולם. זאת חוקת התורה, דה גזרה תורייתא. כל גזרה שאתה רואה בעולם זה גזרת העליון. זה לא בא מכאן. זה לא התחיל מהכנסת ולא מהממשלה. לא מהרופאים ולא מהחיידקים. זה התחיל מהעבירה. מה פעם היה איזה, אמרתי לכם, היה איזה אדמור אחד. שהוא היה חולה, הוא הגיע לרופא. אז אומר הרופא, בדק אותו, אומר לו, מה יש לי? אמר לו, וירוס, וירוס. אז האדמור אומר, אווירוס, אווירוס. זה רופא טוב, אווירס, הוא אומר שיש לי עבירות, עבירות, אווירס, אווירס. הוא אומר לו וירוס, הוא אומר אווירס, יש אווירס, הוא צודק, אם אין עבירות אין מחלות. מאיפה זה בא? יש אווירס, וירוס, קדחת. זה הכל מתחיל מאיתנו, מאיפה זה מתחיל? עושים פעולה לא נכונה, מקבלים צ'פחה, וזה לטובתנו. אשרי אותו אדם, אשרי הגבר אשר תהיה סירנו, יהו מתורתיך תלמדנו. כללו של דבר, רבותיי, מרימים עיניים למעלה. אם אתה תרים עיניים למעלה בחיים שלך, אתה לא תראה רע. לא תראה רע. אתה תראה רק טוב. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. את זה מי אמר?
דוד המלך האדם הנרדף ביותר שהיה על האדמות. מי לא רדף אותו? חמיב, הבן שלו, דואג ואחיתופל, אחיש מלך גת, מסכן, היה לו פינה לשים את הראש שלו. כמה סבל, אחים שלו כשהיה קטן, אמרו לו ממזר, זרקו אותו בחוץ. מה האיש הזה? ודוד המלך רק מנגן ורק שר ורק שמח ורק מאושר. עודך השם כי ענפת בי. תודה לך השם יתברך שנתת לי מכות, שעשית לי צרות. אני מודה לך ועונה ריבונו של עולם. דוד המלך, משיח השם, הוא רואה רק טוב. הוא לא מסתכל. הוא לא מסתכל על הרע. הוא לא רואה את הרע בתורה. הוא מבין שהכל לתכלית אחת, לתכלית הטוב. הרופא שיניים עושה פעולה רעה. הרופא עושה פעולה רעה, הוא עכשיו עוקר לך ציפורן חודרנית. יבח שמך, תגמור אותה. הוא הוציא לך את הציפורן החודרנית, הוא מנה לך כאבים נוראים. אתה מקלל אותו? אני יודע שהתכלית היא תכלית טובה. איי, עכשיו כואב? נכון. בדרך, הדרך היא כואבת. פה מוצאים את השן, זה כואב. אבל עוד מעט תהיה לך רגיעה, אח שלי. רבותיי, צדיקים תחילתם איסורים וסופם שלווה. רשעים תחילתם שלוותה. בסופם איסורים. אתה יודע מה זה שלוותה? זה בית משוגעים. הרשעים ההתחלה היא שלווה, אבל הסוף הוא איסורים. לדעת, היה פעם סיפור שמרן הרב עובדיה סיפר אותו, הוא סיפר שהיה איזה אדם אחד, זכותו יגן עלינו, הוא סיפר שהיה אדם אחד שהיה לו בן, הוא היה ככה גר באיזה מדינה מאוד קרה, הוא היה לו בן ככה ילד בן 12, הוא היה חכם מאוד, חריף, היה עקשן, פרד. אין מצב, הוא אמר משהו, אין מצב להניע אותו מדעתו. זהו, הוא החליט. ואבא זה כל בוקר היה קם בשעה 3, הולך למקווה, תובל במקווה קרח, יוצא מהמים והולך ללמוד. לילה, הוא משתדל לעשות את זה בשיא השקט, ולילה אחד שומע, הבן שלו מתעורר שהוא שומע את אבא קם. אבא, כן, שען, מה אתה רוצה? לא, לא, לאן אתה הולך? הולך, שקט, תשען. אבל לאן אתה הולך? תגיד, לאן אתה הולך? אבא חשב שהוא לא ירצה, שגע אותו. אני הולך לטבול במקווה. מקווה? גם אני רוצה. מה אתה רוצה? משוגע מ-12 קורמים, אתה תהיה אוף קוף תנה, אוף קפו אתה תהיה. אתה רוצה למות? אבא, אני בא איתך. אבא זה יודע אם הוא אמר, אני בא איתך? נגמר היום. אתה לא בא איתי. אני בא איתך. אתה לא בא איתי. אני בא איתך, אני אלך אחריך, אתה תדע, אני בא איתך. אבא אמר, תשמע, זה חבל להתבקח איתו, שיבוא, הוא יראה את הכל שאתה מים, הוא לא יכנס. אבל זה עקשן. הגיעו למקווה, אבא יורד למים, כיפאון, אבל הוא רגיל. הבן, רק להתפשט, היה לו קשה, קור ימים, אבל מה, כשם, אורית. הכניס את הרגל למים, אי אפשר להזיז את האצבעות. פשוטק, לא שעש. סגול זה נהיה. אבא חשב שהוא יעלה. מוריד את הרגל. מוריד את השנייה. עוד מדרגה. אבא, אני לא נושם. תצא. לא, לא, אני טובל. ירד. עלה. התרגל. אמר לו אבא שלו, אתה רואה? ככה זה הצדיקים. בהתחלה, איי, איי, בהתחלה כך. אבל הרשעים בהתחלה, אחר כך, זה ההבדל אח שלי. בהתחלה ששותים את הערק, אחר כך, מכות, ריבים, שוברים לך את הפרצוף, יש כאלה שקבלים בלוק בראש, הולכים לסגולה, יש כל מיני תרחישים. זה מתחיל בכיף, זה חבר'ה, זה קטעים, כן, אבל מה זה בסוף? הלו, תרים את העיניים שלך למעלה, לפני כל מעשה, ותשאל את עצמך, אשמעה מה ידבר האל אדוני, כי ידבר שלום עבדו. בוא נקשיב מה השם שואל ממני. מה השם? אמר אדמור אחד, מה פירוש הפסוק? ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מימך, כי אם להירא את אדוני אלוהיך, הוא שואל, מה זה ועתה? מה זה ועתה? כתוב במעמד הר סיני, ועשה אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ועתה ישראל. מה זה ועתה? אומר הרב, תקשיב טוב. כל פעם בחיים שלך, שאתה הולך לעשות פעולה כלשהי, מחשבה כלשהי, תשאל את עצמך, ואתה, עכשיו, עכשיו, ברגע הזה, מישהו הרגיז אותי, מישהו גנב לי, ואתה, מה השם מצפה ממני ברגעים הללו?
מה השם שואל ממך? מה נראה לך שהשם היה מצפה? שתלך לשבור לו את העצמות. שתצא עליו חזרה. אני אפתח עליו ב-120, כבוד הרב. אני אומר לך, אני אקרא לו את הצורה. אני אגיד לו מאיפה אמא שלו ואבא שלו בדיוק הגיעו. אני אראה לו, אני אשטוף אותו, עם גרניק אני אשטוף אותו. הוא לא ידע מאיפה זה בא לו. האם זה מה שהשם מצפה ממך עכשיו או לא? תחשוב, ודאי שלא. מלבין בני חברו ברבים אינו חלק לעולם הבא, והנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. עושים באהבה ושמחים ביסורים עליהם הכתוב אומר, ואוהביו, כצאת השמש בגבורתו. מה השם מצפה ממך עכשיו? שתוק. שתוק. אפשר לענות, יש לי מה לענות, יש לי קלפים עליו. אני יכול להוציא את הג'וקר במקום, לא לחכות, לא הוציא אס. ג'וקר, אני מוחק את כולו. אני הופך את הקלפים חזרה, מכניס לכיס. כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. שמעתם? מכה אחת מוכנים לך על כל האבונות. שווה או לא שווה? כמה זמן צריך לשבת בגיהנום על כל האבונות, חברים? בואו נאמר שגיהנום, כמו שכתוב, זה רק שנה. אין יותר משנה. אבל לפני הגיהנום יש את ההקדמה. גיהנום זה הסיום, זה הגיוץ האחרון. גיהנום זה רק השחרור האחרון, אתם יודעים, זה לוקחים לך את הוויזה, בודקים, את הדפים, רק לפני שאתה עולה. אבל לפני הגיהנום האח שלי, וואו, יש סרטים גדולים. אבל בואו ניקח רק את הגיהנום. הרמב"ן כותב בספר שער הגמול, שאם האדם היה רואה את עונשי הגיהנום, היה מוכן לסבול בעולם הזה 70 שנה ייסורי איוב, ולא להיות שעה אחת בגיהנום. היית מחליף. 70 שנה זה בלי הפסקה ייסורי איוב. אתם יודעים מה זה ייסורי איוב? כדאי לקרוא ספר איוב. מתקרב 9 באב, תקרא איוב. בן אדם הזה סבל נפש, גוף, פנימית, בתוך הבטן פילחו לו את הכליות, חתוכות. הכבד שלו חתוך. מבחינה מציאותית הוא צריך למות. הגוף שלו מלא שכין. הבנות שלו מתו, הבנים שלו מתו, הרכוש שלו עבד. בקיצור, אין משהו טוב, הכל קרוע. אומר הרמב"ן, 70 שנה בלי הפסקה ייסוריות, אתה תעדיף כל אדם, כל אדם, ולא שעה בגיהנום. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אתה מעדיף להיות אצל רופא שיניים לסבול כאב שעה? רופא שיניים לא עובד שעה. שעה כאבים! אבל אחרי זה שקט, אתה מעדיף כל לילה כאבים בשן, דופק לך בפנים. קקטוס ובקטוס יצאו לפעולה. אתה מטפס על הקירות. אתה לוקח כדורים, קקטוס ובקטוס עושים. הוא לקח הקמול, שוקע. מה הקמול לא מזיז לנו? אנחנו נרקומנים. הולכים, מביאים לך כדור, שאתה צריך לעשות בדיקה לפני זה, שהוא לא עשה לך חור בקיבה. אתם יודעים, כאבים נוראים. בר מיני יש כדורים, אסור לקחת אותם נגד כאבים, אנשים לא נוגעים בהם. מבחיד. יכולים לעשות חור בקיבה, כדי ככה חזקים, כדי להעביר כאב שיניים. עדיף שעה לסבול, וזה נגמר. רבותיי, כל החיים שלנו בעולם הזה, ימי שנותנו בהם 70 שנה, ומגבורות 80 שנה. ומה כתוב? כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור. 1,000 זה יום אתמול. אם 1,000 זה יום אתמול, כמה זה 70 שנה? שעה. אז מוטב לסבול שעה, אבל אחרי זה לגשת לשלווה. אתה מוכן ליהנות פה ושמה לכנס למחלקות הכירורגיות, אח שלי? שמה יש מחלקות שלא תדע. לא כדאי? אז מה העניין? מה הפחד של אדם להתאמץ? מה פחד של אדם קצת להתחיל להרים עיניים למעלה קצת? איך אומרים לה, תגדיל ראש, אח שלי. אל תצחק אותה ראש קטן. תגדיל ראש ותדע שמי שעומד מאחרי הכל זה רק אחד. אם אתה תרים את הראש למעלה, אתה לא תתלונן לו על לחם קלוקל. כי אם השם נתן לי את זה, אז מה שייך להגיד שזה קלוקל? אתה אוכל את זה 38 שנה, אתה לא מבין שזה יצר רע, מבלבל לך את המוח. למה עד היום לא התפוצצת? בדיוק עכשיו תתפוצץ. יש לך כאבי בטן? יש לך לחצים? לא, הכל טוב. ברע של מריר, הכל טוב. אז מה הבעיה? שהעיניים שלך לא למטה. הגמרא אומרת בבבא בתרא, ההבדל בין אדם לבין בהמה, אתם יודעים מהי? בהמה, במה. זה מה יש. איפה הראש שלה מונח? העיניים שלה כלפי הרצפה. הבהמה, הראש שלה רק לרצפה, רק עולם הזה. היא לא רואה כלום. האדם, העיניים שלו מולו, מגביע עיניו למעלה, מחובר למי שאמר והיה העולם. לדעת, רבותיי, חיבור. חיבור זה דבר אדיר. אבל מה? מרוב שהחיבור הוא דבר אדיר, הוא גם יכול להיות נזק. צריך לדעת גם ממי להתחבר. כי אם תתחבר לנחש, כמו שחווה התחברה אליו, תראה איזה נזק נהיה. אבל אם תתחבר למשה רבנו, ויאמינו באדוני ומשה עבדו, אז גם ים יקרה לפניך. אז אתה תקבל מן, אתה תקבל בירה של מרים. 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא
לעם ישראל במדבר. ואלו הם, מן בעירה של מרים וענני כבוד. ענני כבוד בזכות אהרון הכהן. למה? אהרון הכהן זה עננים, כי הוא רמז לשלום. הוא היה עושה שלום בית, הוא היה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריאות ומקרבן לתורה. זה אהרון הכהן. ויראו כל העדה כי מת אהרון התקריב, ויראו אליו ויראו. הוסרו העננים ואז אפשר לשלוט בהם, ואז בא המלאק הכנעני יושב ערד, שזה היה המלאקים. בעירה של מרים, מרים הנביאה, מים בזכות מרים, כי היא הייתה על המים, כי היא שמרה על אח שלה בתוך המים. משה רבנו נותן לנו מן. אותו אחד שנתן לחם אבירים אכל איש, אותו אחד שהיה למעלה לחם לא אכל ומים לא שתה, בשביל התורה יכול לתת לך לחם לאכול. פתח את הראש שלך ותתחיל להבין, שפע שיש בעולם, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, בשביל משה רבנו. וחנינה בני די לו בקו חרובים בערב אחת. מה משה רבנו אוכל? לחם לא אכל ומים לא שתה. זה לא מדבר אליו. יאכל זה, יאכל זה, זה לא מעניין, זה לא מתחיל, זה לא העניין. תן לי לאהוב את הקדוש ברוך הוא, תן לי לחיות חיי תורה, תן לי לשרת את עם ישראל, תן לי להיות אחד כזה, שלא מעניין אותו מעצמו, שאוהב את הנשמה. קראנו השבוע בפרק למדבית בתניה, לב התניה, לב ליבו של התניה. כותב בעל התניה רבי שניאור זלמן מלאדי זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אומר, דע לך, אהבת ישראל לא תיתכן, אין מציאות. שאהבת לרעך כמוך יתקיים בין שני אנשים שכל אחד אוהב את הגוף שלו. עיקר התכלית לסנוע את הגוף, כך הוא כותב, תסנוע את הגוף שלך, תסנוע את העולם הזה, תאהב את העולם הבא, תאהב את הנשמה, רק בדרך זו ייתכן של ואהבת לך כמוך ממש. למה? כי בנשמות אנחנו אחד. הנשמות כולם אחד, אין הפרדה בינינו. בגופות אנחנו מופרדים. עם ישראל כולו ברכנו, אבינו, כולנו כאחד באור פניך. שלמות. אומר בעל התניה, דע לך, כשאתה תבוא מגובה הנשמה, האהבה היא שלמה. כשבאים מהגוף, אוטומטית מתחילים להיות אינטריגות, מתחיל להיות חילוקים. רגע, הוא ייקח לי, הוא יביא לי. מתחילים להיות רצונות של גוף. רצונות של גוף חייבים להוליד פרידה. האהבה שתלויה בדבר זה כבר נהיה. בטל דבר, בטל אהבה. הנה פרשת שבוע קודמת. קורח, שמסכן יהיה קרח. גילחו אותו, מסכן. מה נהיה לו? אינטריגות. כבוד, מחלוקות, למה אני, למה הוא, מה פתאום? נהיה חציצה בינו לבין משה, חציצה בינו לבין הבורא, חציצה בינו לעם ישראל, ויבדלו מתוך הקהל, הבדלה וחציצה. מה קרה? הגוף התחיל לדבר. נכון רבותיי שאני מקצין, אני אומר הגוף התחיל לדבר, אצלם זה היה הכל בדור דעה, זה הכל היה עניינים רוחניים, אבל זה עדיין נקרא הגוף, כי אני רוצה את זה בשבילי, כל דבר שאתה רוצה בשבילי זה נקרא הגוף. כך זה מוגדר. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו רבותיי, צריכים לדעת. בלי תורה אנחנו אומללים. רבותיי, תכניס את זה טוב טוב לראש לכם, יהיה לך אוטו הכי מפואר בעולם. יהיה לך את הבחורה הכי יפה שיש. ויהיה לך בית 80 מפלסים. ויהיה לך בבית קופים ותוקים. מפלי מים, מפלי הניאגרה אצלך בחצר אח שלי. אתה יודע מה זה? יהיה לך עבדים ושפחות. ויהיה לך קינים וקרציות, מה שאתה רוצה יהיה לך, הכל, כלום לא יחסר לך, דע לך, יחסר לך הכי הרבה בעולם מכל בני האדם, אני מבטיח לך, יחסר לך את מקור השפע שזה הבורא יתברך, כשאתה תרים עיניים למעלה, אתה תהיה הכי מושלם, כשלא תרים עיניים למעלה, תראו את דור המדבר, היה להם הכל, אבל היה חסר להם, למה? אתה יודע מה החיסרון שלכם? שאתם לא מסתכלים למטה, תסתכלו למטה, תהיו הכי מאושרים, מה אתה מסתכל למטה? תרים את העיניים שלך למעלה. כשאנחנו נרים עיניים למעלה, רבותיי, אנחנו מיד יוצאים מהגאולה. מיד ניגלים. מיד ניגלים. ויש לנו שהעיניים שלנו למטה. ההוא עשה, וההוא עשה. וזה בגללו, וזה בגללו, וזה בוזגלו. הלו, עצור, תרגע, תרגע, תרגע! אין כאן כלום. חוץ מהקדוש ברוך הוא, אין עוד בלבדו. תסבור את זה טוב. תלך עם זה, תרים עיניים למעלה. לא נחש ממית, וגם לא נחש מחיה. רבי חנינא בן דוסא הביא את הערוד על הכתף. אמרו לרבי חנינא בן דוסא, יש ערוד אצלנו. ערוד אומר רש"י שזה מורכב מנחש וצב, תערובת. אין נחש יותר מסוכן ממנו, נושך מתים. באו לרבי חנינא בן דוסא, אמרו, יש פה ערוד! אמר להם, הראו לי את חורו. כל מי שאומר, הורג אותו. מה אתה רוצה לעשות, כבוד הרב? תראו לי את החור. הרב, אל תלך לשם, הוא יהרוג אותך, הרב. זה מה שחסר לנו, שהרב שלנו ימות. שקט, איפה הערוד?
הנה אחורה. רבי חנינא דוסא בא, שם את הרגל על החור של האור. הרב, מה אתה עושה? זה עיבוד לדעת, אסור להתאבד, הרב. שקט! שם את הרגל, הנחש נשך אותו. הלך לנו הרב, הלך לנו הרב. הלך לכם הערוד. איך שנשך הערוד, חבינה רבי חנינא בן דוסא, רש"י אומר, ערוד, משהו באמת מפליא, סגולי, פלא בעיניי, אומר רש"י, כשהערוד נושך בן אדם, מי שמגיע הראשון למים, השני מת. אם הערוד מגיע ראשון למים, נוגע במים, אדם מת. אם אני נוגע במים ראשון, הערוד מת. רבי חנינא בן דוסא, אותו רגע שנשך את הערוד, נברא לו מעיין מתחת לרגל, והערוד מת. לקח את הערוד, שם אותו על הכתף, כולם, אימאלה! פעתי לבני, מה אתה עושה כבוד הרב? איך אתה לא מת? נכנס לבית המדרש ואמר להם, ראיתם את הערוד? הנה הערוד. לא הערוד ממית, אלא החטא ממית. אמרו כל אנשי דורו של רבי חנינא בן דוסא, אוי לו לאדם שפגע בו ערוד, אבל אוי לו לערוד שפגע בו רבי חנינא בן דוסא. אתם מבינים? אוי לו לערוד שפגע בו רבי חנינא בן דוסא. חברים יקרים, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא לא ערוד ולא חרדון, אף אחד יכול להתעסק איתך. יש כאן בורא לעולם, יש כאן מנהיג לבירה, יש כאן בעל הבית. אין פה הפקרות. נראה לפעמים כאילו חלילה הותרה הרצועה. נראה לפעמים כאילו חלילה עזב בעל הבית את ביתו. נראה לפעמים חלילה כאילו אין דין ואין דיין. חבר'ה, זה רק נראה. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, אבל פתאום יבוא האדון אל ביתו. ויאמר השם אל משה ואל אהרון ואל מרים, פתאום, צאו שלושתכם, פתאום! אה, ימלא! מה קרה, הקדוש ברוך הוא הגיע? מה זה הגיע? הוא תמיד פה. מה זה הגיע? כל הזמן הוא פה. יש שיר שהיינו שרים אותו בגן, אני חושב שזה שיר של חב"ד. השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם, למעלה, מלפנים, מצד שמאל, מצד ימין. מכיר את השיר הזה? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אין לית אתר פנוי מן איפה שצובב את הראש שלך, הוא נמצא שם. במקומות הכי שפלים והכי נמוכים, ובמקומות הגבוהים ביותר. אין דבר בלי אלוקות. בחוט הזה, אלוקות. פה, אלוקות. בפרוכת הזו, אלוקות. בשטיח שאני דורך, בגרגר החול. בכל דבר, אם אין לו ניצוץ אלוקי, הוא מתבטל ממציאותו באותו שנייה. אז כל הבריאה צועקת, אלוקים, אלוקים, אלוקים. אבל רק בכנסת אומרים, שש! מה אמרת? ברוך השם, שקט! שוקעים. מה אתה משתיק את הבריאה? מה אתה אומר לשמש בגבעון? דום! אל תשירי! תנו לשמש לעלות. תן לה לעלות, אל תתן לעלות. נראה אותך, תעצור אותה שהיא תעלה, אתה יכול? תנו לשמש לעלות. כאילו צריך את היישוב שלו. אני נותן לך לעלות. תעברי, תעברי. מי אתם? חרבה. אתה לא יכול לעלות בעצמך בדרגות. תנו לשמש לעלות. קשקושים. אתה יש בורא עולם. יש מנהיג לבירה, יש מחדש בטובה בכל יום, תמיד מעשה בראשית. יש את הקדוש ברוך הוא שיוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. מאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. טוב ומטיב, השתבח שמו של בורא עולם והתעלה לעד. יהי רצון שנזכה להפנים את המסר הזה רבותיי, ואז ודאי שנזכה לחיים מאושרים. ליופי, ליופי של חיים, ליופי של הבנה, נזכה לגאולה השלמה בקרוב. אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.